את האורח שלי היום שמעתי בפעם הראשונה כשהייתי חייל, אז פרצתי מלהיט הגדול שלו לפעמים. מאז ועד היום מתחזק קריירה, וגם אחד האנשים הכי מצחיקים שאני מכיר, רון שובל איתנו מיד בפותחים הכל. ברוך הבא רון שובל. שלום, אהלן, אהלן. או כמו שראיתי איזשהו קמפיין מאוד מאוד משעשע שעשית על הבושם שובל. שובל, כן. מה זה היה? ראיתי את זה עכשיו, פתאום עולה בטיק טוק. כן, גולדסטאר אחד, תוך כדי התוכנית, קודם כל זה הצלחה היסטרית עד היום, לשמחתי. וכמובן בתוכנית עשו לי ככה, אימסתי בושם שנקרא שובל. זה באמת תפס, חבל שלא המשכתי עם זה לשווק כמו שצריך. אבל כן. כן, הקטע יפה עד היום בחי ונושם. אתה יודע, אם אני אשאל כל מרואיין, ולרוב, כל מרואיין שיושב פה, אם לא היית זמר או לא היית מה שהיית, מה היית עושה? אני חושב שאתה היחידי שפשוט אין לו תשובה, כי אתה מהילדות. אתה זמר, אתה אפילו לעולם לא חשבת על מקצוע אחר, זה שם. ממש, רציתי דוגמן, אבל באתי לסוכנות, היה סגור. אז אמרתי, רון, חבל, קח את האוטובוס חזרה, ויהודה קסר צלצל אליי, והלכנו להופיע. תשמע, איזה כיף לך. גדלת במקום שהמוזיקה היא הייתה הווייב המרכזי, מעבר לזה שהיו שם המון פועלים, ועבדו קשה בשוק הכרמל, בקרם התימנים, אבל אתה גדלת שם. הדוד שלך הקים את ההרכב, שצריך להגיד שהוא היה הרכב פורץ הדרך במוזיקה. השובלים, הוא הראשון למעשה. 100 חפלות של הכרם בבתים, וכל החפלות שהיו, אני ינקתי, ממש. אז בוא נגיד שיש לי גם את הישן, גם את החדש, וזה רק עושה לי טוב. תשמע, לקחו איתך סיכון כשהיית ילד. כן. כבר בגיל 13 הקלטת את האלבום ראשון. אריך נגן, זה נקרא. תקליט, תקליט, וקסטה, משהו. תקליט, אמיתי, הייתי בבית ספר. ואהובה עוזרי, זכרונה לברכה, היא חברה של המשפחה, הייתה חפלה בקרם התימנים. אבא שלי אמר לה שהוא מביא את הילד שלו לשיר, והיא באמת חברה של האבא ושל אימא מהכרם, ועליתי, העלו אותי אל השולחן, פתחתי את הגרון והתחלתי לשיר, אתה יודע, עם קול של ילד, ואהובה אמרה שהיא רוצה לקחת אותי, אמרה לאבא שלי, אני לוקחת את הילד הזה. ככה אז המשיך, ואז הגעתי אליה הביתה, התחלנו לשיר, ואז היא שיתחה אותי לחברת גלרון שהייתה בשנקין, שהיו מפיקים תקליטים. כן, ועכשיו אני ילד, אין לי מושג על מה מדובר, הרצינות והאחריות, ושעושים תקליט. אמא שלי באה, חטפו אותי מהכדורגל בשכונה עם החברים, התקלחתי, שמתי חולצה ככה מכופתרת, ואמרו לי שאני הולך לפגוש אברהם, מנכ"ל חברת גלרון. עכשיו, אני בראש שלי, אתה יודע, לא מבין מה המשמעות, וזה הולכים לעשות תקליט עם נגנים והשקעה. זה לא, אני אהבתי לשיר. אני זוכר שאהובה לקחה אותי ואמרה לי, אם אני אומר איתך לשיר, שהוא יבקש את השיר. אז אמרתי לה, בסדר, אתה יודע, ילד תמים. אז ישבתי, קודם כל שנכנסתי, ראיתי כמו מנהל בית ספר. זה היה הראש שלי, לא מפיק, אתה יודע, הוא היה כזה, נראה לי כמו מנהל. נבעלתי ואמרתי לאמא שלי, מה? אמרתי, בסדר, אז אהובה דיברה איתו ועליי, ואז הוא אמר לי, תשיר משהו. אני זוכר שקמתי ושרתי לו שיר. מה? במשרד, שרתי, אני חושב, של איציק קלה, שרתי לו, לכל אדם בעולם, עם כל כזה. שרתי, ואז שאלתי את אהובה, צריך פזמון, או שרתי את הבית. ואז באמת היה קליק, ואחרי יומיים, שלושה, אהובה אמרה שיש אישור, היא עושים לי תקליט, והיא תכתוב לי את הכל. עדיין לא הבנתי את המשמעות של שמפיקים אלבום לילד, אתה יודע, 13, אני, כן, אני שרתי, לא הייתי מסע ומתן, לא הבנתי, רק רציתי לשיר. ואז התחלתי להיכנס עם אהובה, וכל יום אצלה בבית, והתחילה לכתוב לי שירים. היא הייתה בעצם גם המורה שלך, נכון? לפיתוח קול. המורה, לא יודע אם פיתוח קול, אבל מנטורית, בוא נגיד. מנטורית, אין ספק, ועם הבולבול טרנג, כשהייתי בא אליה, ועושה לי מלאווח, ושרים, ילד. ינקתי ממנה המון. תדע לך שזה חוויות שהילדים היום לא אוספים. ואיבדתי את הילדות באיזשהו מקום, אתה מבין ירון? זאת אומרת, כל ילד, אני עזבתי את הכדורגל, את כל החברים, יצאתי מהאהבה, אתה יודע, בשכונה, והייתי בהקלטות, כל הזמן הקלטות, ואני פוגש אנשים יותר מבוגרים ממני, ומקליט, ומעבד, וטכנאי, אתה יודע, דברים ש... בדיעבד היום שאתה חושב על זה, זה לא היה לך מוקדם מדי? בדיעבד היום, שאני מרגיש סוג של ניצחון, כי אני 35 שנה עדיין זמר, ועדיין עוסק במקצוע שאני אוהב ומתפרנס. זה לא מובן מאליו, כי מי כמוך יודע שהיו המון זמרים, קצת נשרו בדרך, קצת נעלמו.
גם במקרה הזה זה מאוד טריקי, כי אני מכיר גם המון ילדי פלא. נכון. שאתה יודע, הגיעו לבגרות, ושם זה נעצר. נכון מאוד. עכשיו, במקרה שלך דווקא, אני חושב שהבגרות, גם האלבום השני, עדיין היה, ועוד הוא היה בטווח היותר מסוכן הזה, בין ילדות לנערות, שהכל גם קצת משתנה, אבל זה בעצם היה אלבום הפריצה, שארקדי דוכין ומיכה שטרית כן, היה... כתבו לך את לפעמים. לפעמים זה היה כן, בעצם... כן, לפעמים הפריצה בעצם, וגם באלבום הזה שלפעמים, ננסי ברנדס צריך לתת לו את הקרדיט. ובועז שר איתך שם. ופה בועז נכנס לתמונה, ובגיל 16 כבר היה לי מארגן בשם אהוד שמר, שהוא עבד עם בועז באותה תקופה. עכשיו, בועז חבר ילדות של אמא שלי מכרם התימנים. זאת אומרת, כל השילוב הזה, ואז בועז התחיל באמת לקחת אותי תחת חסותו, ואז היה דיבור שנעשה את פמלה בדואט, תוך כדי הקלטות. אז הקלטנו את האלבום, לפעמים דווקא זה היה שיר אחרון באלבום. הקלטנו את פמלה, והרגשנו שם באמת שיש פה משהו, ואז בועז אמר שהוא לוקח לי, הוא לוקח אותי לתוכנית של 100% רייטינג, סיבה למסיבה. אני לא צריך להגיד שמה, שאתה יודע, אתה מופיע בתוכנית הזאת, יום ראשון, אתה הכי מוכר במדינת ישראל, כי אין שום דבר חוץ מזה. אני שוב מזכיר זה עידן, אין בו פייסבוק, אין בו טיק טוק, אינסטגרם, אין כלום, יש ערוץ אחד, 100% רייטינג ביום שישי בערב. בעצם ביום ראשון בטח אהוד שמר, המנהל שלך מתחיל לקבל גל של טלפונים, תביאו את הילד לפה להופעות. וואו, הופעות, מועדוני מעריצים, אתה יודע, זה היה גלויות, לחתום, זה לא סלפי של היום. דבר, בגלויה יצאתי לא רע. היו גלויות, כן, ולחתום, וזה, אתה יודע, זה משהו אחר. אבל זה היה עוצמתי, עוצמתי, ואז אני לא צריך להגיד לך שהיה רשת ג' ושירים ומקום ראשון ולהיט בראש, מין תוכניות כאלה שאם אתה מקום חמישי ולהיט בראש אתה מגיע למקום שלישי, אתה יודע, זה היה עוצמתי, בפרט בז'אנר גם של ים תיכוני. השיר התנגן גם בלי הפסקה, כן. בעידן שבה המוזיקה המזרחית די הייתה מודרת מתחנות הרדיו, נכון. ואתה דווקא זכית להצלחה אדירה. אדיר, באמת, תשמע, זה היה ניצחון שאי אפשר להשתבע, ואז היה רדיו, היו שומעים רדיו, מסובבים את ה... אתה יודע, זה היה... זה נשמע קצת עתיק, אבל באמת היה רדיו. אנשים אמרו, אם היית מושמע ברדיו, שומעים, זה לא היה שום דבר. זאת אומרת, אם ההוא שמתחרשת ג' זה שומעים אותך כולם. זה ממש היה... אתה זוכר את הרגע הראשון, דרך אגב, ששמעו אותך ברדיו? כן, אני, אתה יודע, זה ריגש אותי, אני לא ידעתי מה לעשות. אני שומע את עצמי, אף פעם לא שמעתי את עצמי ברדיו. מתי עיקלת את מה שקורה סביבך? עיקלתי כבר שהתחלתי להצטלם את תוכניות טלוויזיה, להיד בראש, לאט לאט, בהתחלה ששמעתי את עצמי ברדיו, זה, לא יודע, נבעלתי כזה, וקצת אפילו גיחכתי, כאילו לא... לא ידעתי איך לאכול את זה, אבל לאט לאט אתה מתרגל. עכשיו שמע, אנחנו מדברים על זה שאתה בעצם בשנות ה-80, צריך להגיד זה גם תור הזהב, או הפריצה של המוזיקה המזרחית באופן משמעותי, הרבה לאזור התחנה המרכזית, חיים, כן. וזוהר, ואישי, ונתי, ובן תורך כל הילדים האלה, והאהובה שהייתה המנטורית שלך, ובועז, ובין תוך כל האנשים האלו אתה מסתובב כילד, גם במועדונים וגם במקומות האלו. בוודאי. וזה לפני... לא הביא לו אותך פתאום שאתה... לא, אני אגיד לך למה, כי אצלי יש מין יתרון מסוים. זאת אומרת, לפני השיר, לפעמים, לפני הפריצה, הייתי מופיע בחמרות, בחתונות, באהובה הייתה לוקחת אותי ויהודה קסר. ו... אז, זאת אומרת, הייתי משופשף, ילד עם חליפות, ובאמת, מזל שלא שילמתי עליהם. בעיקר שאני אוכל לבחור שיר שזמר שאתה אוהב, או מנ משתדל לתת את הקרדיט ולא לשכוח אף פעם, אתה יודע, מי נתן לך את הצעדים הראשונים, מי פרגן לך, זה כל כך חשוב. אז אם דיברנו על אהובה עוזרי, זיכרונה לברכה, אני זוכר כמה ימים לפני מותה, הייתי אצלה בבית חולים, ואמרתי לה באוזן, אהובה, אני לא אשכח מה עשית בשבילי, ואת זה באמת אני לא אשכח. פגשתי אותך המון לאורך הקריירה, גיליתי עליך כמה וכמה דבר, גיליתי כאילו זה סוד מדינה. מקווה שעל הלוק שלי. אתה, בעיקר על הלוק שלך, אבל אני רוצה להתמקד גם על ההומור שלך. אוקיי. אתה די מופרע. אתה ילד ש... אני די ספונטני, לא מופרע. לא, אתה ילד כזה שעם כל זה שגדלת, אתה עדיין כל כך ילדותי. כן. זה בא לידי ביטוי נגיד בבית, גם עם הבן שלך. בן כמה הוא היה אגב היום? היום הוא בן 16 וחצי, ותשמע, הוא אומר לי, אבא, אתה אבא מוזר, אבל אני באמת, אני רגיש אליו, הוא כל עולמי, הוא מסוס חיי, ואני שפוט שלו, ומאור עיניי, באמת, יש לי ילד טוב, מקסים, שאני חולה עליו, ותשמע, זה אהבה גדולה, באמת, זה ממלא את הלב, ואני מצחיק אותו, וגם הוא מצחיק,
ינק ממני קצת, יש לו את החוש הומור שלו. והוא קורא לי, אבא, אתה old fashion, זאת אומרת, אתה ישן. לפעמים אני מעביר, אתה יודע, ערוצים, אתה יודע, אז הוא אומר לי, מה אתה רואה את ה... הוא לא מבין ש... אמר, אבא מתגעגע קצת ל... כן. אבל אתה יודע, הדור של היום... זהו, כולנו, כן. כולנו חיים בגעגוע, אבל אני פתאום מרגיש גם שהמוזיקה היום מתחילה לחזור לאז. זה מצוין. תראה, אתה ואני מכירים המון זמרים ש... אתה יודע, מפורסמים והכל. תמיד תראה את הזמרים שהם באים לשבת עם חברים, תמיד הם רוצים את השירים הישנים. נכון. לא מעניין אותם לא רק לשיר את השירים שלהם. של לך לחתונה, זה עדיין אותם שירים. כן, כל הזמן חוזרים אחורה, את האבי, הנך, כל השירים האלה. תגיד לכל זמר, מה אתה רוצה? הוא אומר, תבר עיניים, חברים, והשירים של, של אז. זה עושה הכי כיף, הכי שורשי. היה לך איזה רגע בקריירה, הרי אתה יודע, אנחנו מזהים בסופו של דבר זמרים, על פי טייטלים. כן. זמר רוק, זמר פופ. אתה נכללת לתוך הז'אנר המזרחי, המתיכוני. היה לך איזה... אני יודע, רגע, ראיתי את הפרצוף... לא, ה... אני תמיד הגדרתי לא, את עצמי. זמר, אתה יודע, שר לכולם. כן. אבל אני, אתה יודע, אני אוהב לדבר על העניין הזה, כי הרבה פעמים זמרים נבהלים נורא מהתיוג. אין בזה משהו רע בלהיקרא לא, זמרים תיכוני. לא. כי זה הסגנון בסופו של דבר, אבל... היה לך איזה רגע כזה באמת שאמרת, אני רוצה להיות פורץ גבולות, כי אם אנחנו מסתכלים, נגיד, על לפעמים, כן. דווקא לפעמים, הוא שיר שהוא לא ז'אנר ים תיכוני פרופר, הוא הרבה יותר נכון. בלדת רוק. הוא קונצנזוס, הוא כמו בגלל הרוח, אני אתן דוגמה. למשל, בוא נגדיר את המשבצת שלי, תמיד הגדרתי אותה, שלומי שבת, בוא, אז זאת אומרת, למה אני אומר את זה, המשבצת, זה, אתה יודע, אני לא שר לז'אנר. הייתה לי פעם כתבה שאמרתי שאני יכול לעשות הכי חפלה בעולם, הכי חפלה, ואני יכול לשיר עם פסנתר ונבל בהיכל התרבות. חד משמעית. אז זה המשבצת שלי, זאת אומרת, אני גם פה, גם שם, הכל מהכל, והשאיפה שלי תמיד הייתה להיות קונצנזוס. זאת אומרת, לא להגיע בכולם, אתה יודע, אם אני מקבל מחמאות, או באמת פרגונים, אני יודע, משכנזים, ממזרחים, כי אני רוצה לגעת בכולם, זאת אומרת, אבל אין ספק שאני מסלסל, ואני בא מבית מזרחי, ויש לי את הסלסולים, אבל אמרתי, גם סטיבי וונדר יודע לסלסל. אתה גם היית, אני חייב להגיד, פורץ דרך בכמה וכמה דברים. אם אני לא טועה, זה היה ב-2002, ששרת עם סבלי מינה והצל, אז הם פרצו... את אני יכול, נכון. את אני יכול, והיה פתאום החיבור הזה של ים תיכוני לתוך ההיפופ. נכון, ואז התחיל הטרנד של... זה היה טירוף. ואחרי זה, אני חייב להגיד שהיה טרנד שלם, הרי אצלנו במוזיקה המזרחית, בכלל באופן כללי, זמר נוגע במשהו והולך לו, אז מגיעה מיד נכון. אחרי איזו שורה חופפת של נכון. אותו דבר. ואתה התחלת אז את מה שאז אנחנו קראנו לו טרנד המילה החוזרת. כן. וזה התחיל עם מסובבת אותי, והגיע בלבלי אותו, אותי, ושורה כן. ארוכה של איתים של... נכון, זה יעקב למאי, תודה, יעקב למאי, אני לא צריך להגיד איזה מעבדו ואיזה חוש. אני כתבתי את השיר הזה מילים ולחן, זאת אומרת, אני זוכר ש... חודש, חודשיים, נפגשתי עם בועז, ואז בועז אמר לי, תכתוב, אתה תביא לעצמך את הלהיט, אתה תביא. אני לא יודע, הכל משמיים, אני אמרתי לו בסדר, הוא אומר, תיצור, תכתוב אתה. והשיר, התחלתי לכתוב אותו בסיטואציה עם חבר בבר, שראיתי בחורה צוחקת על איזה בחור שהוא מנסה לחזר אחריה, ואני אגיד לך ככה משהו שאולי לא אמרתי, אבל התחלתי לכתוב איך את מנצלת אותו, ככה זה התחיל. שכאילו היא צוחקת עליו, הוא מזמין לה, וקלטתי סיטואציה מהבר, ואז אמרתי לחבר שלי, תשמע, מסכן, אני מרחם על הבחור, היא לא רואה אותו ממטר, זאת אומרת, ככה זה התחיל, ואז הגעתי הביתה בשעות הקטנות, הייתי גר לבד בבן יהודה, לקחתי את הגיטרה, ואז התחלתי, אתה יודע, התחיל, השעה כבר מאוחרת, ככה זה התחיל, ואז בבוקר, לפנות בוקר, יצא לי איך את מסובבת אותו. אותי, אותו, כזה, מסובבת, נתפס לי המילה. ואז בשעה 10-11 התקשרתי ואמרתי, אני אתקשר לעוזי חיטמן, זכרונו לברכה, שיאשר לי את הטקסט, כי אני יותר מלחין מאשר כותב טקסטים. ואז אמרתי, עוזי, מה אתה אומר על איך את מסובבת? זה נשמע טוב, כי רציתי מנצל. הוא אמר לי, לא, מנצל את זה אגרסיבי מדי. איך את מסובבת? הוא נתן לי את האישור ואז המשכתי את זה. הוא אומר, תמשיך אתה לכתוב את הטקסט. זאת אומרת, אמרתי, אולי מישהו ישתתף איתי, ייקח חצי בטקסט. אבל המשכתי לכתוב, ויצא איך את מסובבת אותי, והקלטנו את השיר באולפן עם יעקב למאי, ויעקב אמר, תשמע, פה, יש פה יהלום, ותשמע, שיעקב אומר, הרגשנו את זה, אבל אתה יודע, אתה לא יודע לאן זה יכול להגיע. וזה היה פשוט, זה נהיה
הוא התחיל איתי בעצם עם הלופים הפופ, פופ ים תיכוני. אם תשים לב, יש לופים. אבל עדיין, אתה יודע, עדיין, כאילו היום בפרספקטיבה שאתה מסתכל אחורה, זה נשמע הרבה יותר ים תיכוני מפופ, דרך אגב. כן, אבל זה התחיל הלופים האלה של הבאס, של הבייס, של הדנס כזה, זה כאילו מזרחית עם דנס, ואז יצא בלבלי אותו, גם גילי מסמי, שהוא חבר טוב, הוא סיפר לי איך הוא כתב את השיר בעקבות מסובבת, הוא קיבל מין השפעה כזאת, והוא מספר את זה, ואז יצא תצילי, כל מיני כאלה טרנדים כאלה. תגיד. 35 שנות קריירה, כן. זה לא הולך ברגל. אבל החיים של זמר, כמו בשיר של אבי סניבני, גורלו של זמר כגורל העיוור. כן, החיים הם נעים בגרף כזה, כל אחד מאיתנו במקצוע הזה מכיר, יש גרף, יש למעלה, יש את הלמטה, יש איזה רגעים כאלו, נגיד, שאתה אומר לעצמך, וואו, זה פתאום רציתי לזוז הצידה, רציתי לפרוש. היה רגע כזה? בטח, היו רגעים כאלה. תראה, קראו לי בקריירה כמה פיקים, אם זה בגיל 16, אם לפעמים, ובאמת היה לי פריצה והכל, וב-2002 עוד פעם עשיתי פיק עם מסובבת, ובאמת היה לי 6-7 שנים מטורפות של הצלחה, ובאמת הכל. ובאיזשהו שלב נכנסים זמרים צעירים ומוכשרים, כמו דודו אהרון, כמו משה פרץ, שאני נותן להם את כל הקרדיט, גם יוצרים, גם זמרים טובים, ועומר אדם בכלל, והכל. באיזשהו שלב, אתה זז הצידה, זה מטבע העולם. ואצלי הייתה מין רגיעה, וגם, אתה יודע, חיפשתי את עצמי מכל מיני... היו רגעים שאמרתי, וואלה, מה אני צריך? כאילו, אתה יודע, אבל פתאום בשנייה התעשתתי. ואמרתי, רון, תאמין בעצמך, כי בקריירה, כמובן, הוא יורד ועולה ויורד ועולה. ויש הרבה הוכחות לזה. למה רציתי את פאר טאסי, שהוא דוגמה, שאני אומר את זה בפרגון, הוא תמיד, הוא ווקלית זמר מצוין, הוא יוצר מצוין, זאת אומרת, לא צריך להתייאש. הוא הביא יצירות והוא הצליח. עובדה, כי מי שטוב, טוב. ככה זה זמר. אז יש קצת רגיעות ויש מקום לאחרים, והיום זמרים שאני רואה צעירים שבאים אליי ואומרים לי, רון, גדלתי עליך, וזה עושה לי חם בלב, ואתה יודע, זה עושה לי טוב. אתה יודע, אני לא מרגיש שזה קשה, כי אני זמר צעיר, אבל ותיק. אבל הפרגונים, כמו דודו אהרון, גדלתי על חלק מגופי, או דברים... זה עושה טוב לנשמה. אחד מהדברים שאני מאוד מאוד אוהב אצלך, זה כשאתה מבצע, לא רק שירים שלך, גם שירים של אחרים. כן. יש לך אלבום כזה, אגב, שאני ממליץ לכולם לחפש אותו. היום אנחנו מוצאים את האלבומים לא בחנויות, אלא ביוטיוב, ספוטיפיי ואפל מיוזיק, אלבום שנקרא עובר בשנים. עובר בשנים, שני אלבומים. ביצעת שם המון מהקלאסיקות הים תיכוניות. חוזות, נכון. ואתה גם לא מפחד, כי אתה הולך לשיר לנו עכשיו ביחד עם מי שמלווה אותי כל שבוע בתוכנית שישי שמח, ולטעמי... אחד הנגנים הכי טובים שיש בארץ. מצוין. רונן רחמני, כן? לא סתם הבאת אותו לפה. ואתה לא פחדת לקחת סיכון וללכת לשיר שמזוהה דווקא עם ז'אנר שירי הנשמה הים תיכוניים. שיר של רביד גואטה, לב צמא. רביד גואטה, תשמע, קודם כל, את המילים כתב דוד זיגמן, איש יקר ביותר, שהוא כתב המון לעיתים. קודם כל, תמיד אהבתי את השיר הזה. הלב צמא, הרגשתי כל כך מתאים לי, הרי הלחן זה חוליו גלאסיאס, נכון. במקור. אז המלודיה הזאת ואת השיר הזה, אמנם לפני 20 ומשהו שנה, תמיד אהבתי את השיר הזה, ואמרתי, יום אחד אני באמת אעשה אותו. עברו שנים ועברו שנים, עד שהחלטתי, אמרתי, אתה יודע מה? אני באמת, בא לי על השיר הזה. וצלצלתי לרביד גואטה, ואמרתי לו, בישרתי לו שאני הולך באמת לעשות חידוש לשיר, שידע, אתה יודע, כבוד לאומנים. הוא כל כך היה מופתע, שבאמת התקנתי אותו, והכל באהבה. וזהו, עשיתי את השיר הזה ואני שלם איתו, ואחלה שיר. תודה רבה גם לרונן רחמני היקר. ורון, לפני שניפרד, שאלון, תענה לי קצת דברים שאתה זוכר. זה מפחיד אותי, אבל אני מהיר בדרך כלל. זה לא כזה מורכב, אין פה... אגב, לפני שאני אשאל אותך את השאלה, אתה יודע מה, אני אשאל אותך ואז אני אתן לך איזה קוריוז קטן, פוסטר של מי היה לך בילדות על הקיר? פוסטר ללא ספק, לא רק לי, גם לאחים שלי בחדרים, מייקל ג'קסון, זה גיבור ילדות שלנו. גם לי היה פוסטר. גדלנו עליו עד כדי שהיה לי ג'קט עם הריצ'רצ'ים, שהייתי הולך לכל מסיבה, אמא שלי הייתה בארצות הברית, באותה תקופה בבילי ג'ין, הביאה לי את הג'קט מארצות הברית, ונגעו בי במסיבה, בכיתה וב, הילדים, כאילו הייתי מייקל ג'קסון. מה שרציתי להגיד לך קוריוז, שקרן אדרי המאפרת שלנו, היה לה פוסטר שלך בילדות על הקיר. באמת? כן, שתדע. כל הכבוד, כמו מייקל ג'קסון, זה נכון. יפה, אתה יודע, אחרי זה היא תיגע בך גם ככה. איפה הייתה ההופעה הראשונה שלך, אתה זוכר?
ההופעה הראשונה הייתה בבנק לאומי, שרתי למנהל בנק, רציתי הלוואה. לא, לא. ההופעה הראשונה שלי, כמו שדיברנו על זה, כרם התימנים, במוסך, 4-5 שולחנות של חבר'ה, חמרה, ילד, עולה לשיר, כמה שירים, גיל 12-13, זה ההופעה הראשונה. זה כיף זה. מאכל אהוב של אימא? של אימא? אתה רוצה להגיד של דקלה? של אימא? אין בעיה, מה? לא, אימא, דקלה, הכל טוב. אימא, מרק תימני, ככה, שורשים. יש הרבה דברים טובים, אבל בוא נלך על האותנטיות. אוקיי. מאכל אהוב שבחיים לא יהיה לך בבית, אבל כשתצא למסעדה בטוח, תזמין אותו? שלא יהיה לי בבית, ובטוח אני אזמין אותו, נבטים. מה אני יכול להגיד? אתה יודע, עלי בייבי. סרט שראית 1,000 פעמים? סרט, טוב, פני צלקת. זה סרט באמת שראיתי אותו המון פעמים. ולעומת זאת, אני אחזור הרבה אחורה ולשורשים, משפחת צנעני, שזה גבי אמרני, אני רואה ממש את סבא שלי, בדמות. וזה באמת מחזיר אותי לסבא, לסבתא, אתה יודע, כל הסצנות שמה. אני רוצה להגיד לך. כרם התימנים על מלא. שיר שגורם לך לבכות כשאתה שומע אותו? לא חייב להיות שלך בכלל. שיר שגורם לי לבכות, לו יהי. וואו. עוד יש מפרס לבן באופק מול ענן. מחזיר אותי לתקסים של הבית ספר. שיר שאתה מתבאס שהוא לא שלך, יש כזה? יש המון שירים שאני מתבאס שהם לא שלי, שהם יפהפיים, למשל לתת. אני אומר את זה באהבה, כאילו, של בועז, שיר מסר, שיר ש... הייתי רוצה שיר כזה, באמת עם מסר, שאומנם זה שיר שהתימנים לא כל כך אוהבים, קוראים לו לתת, אבל, אבל אתה יודע, לא, אנחנו שהתימנים לא יכעסו, אבל... אתה יודע אבל שפעם אחת... זה שיר באמת שנוגע לכל אחד. אתה יודע שפעם אחת הייתה לי תקרית בגללך. כן, אני יודע, כי אני יודע. כי סיפרת בדיחה על תימנים, ואז יודע, אחד הצופים כן. מאוד מאוד כעס עליי, אז בואו. מזל שאני בעצמאות לא מופיע בראש העין. אומנים לדעתך צריכים להביע דעה פוליטית, כן, לא? אומנים, דעה פוליטית, תשמע, עדיף לא להיכנס לזה, אבל לא צריך להתבייש, וגם אם יש דעה פוליטית, אני רואה המון אומנים היום שמביעים דעה, שמאל, ימין, תראה, כל עוד שעושים את זה בצורה יפה ומכובדת, אתה לא צריך להיות פוליטיקאי, אנחנו אנשי מוזיקה, אנחנו אנשי אהבה, ואם אומן, לא משנה מאיזה צד הוא, נותן מסר של אהבת חינם, אנחנו אחים, והכל בשלום, ובואו נתאחד, זה הכי יפה בעולם. אתה צודק במיליון אחוז. אמונות תפלות, רגע לפני שאתה עולה לבמה, יש? אמונות תפלות, שלא שכחתי את החשבונית. זה אמונה באמת שאני שכונה לפני הופעה. זה אמונה באמת שאיתי תמונה כל הזמן. ולא שוטף 60. יש לך קבוצות וואטסאפ? קבוצות? כן, אני באיזה קבוצה אחת של ככה, כמה מטורפים שאתה מכיר. אוקיי. חבר'ה על הכיפק, מצחיקים, אבל אני לא מתפזר לקבוצות, כי אין לי כוח, אתה יודע, אני... מה, תן שמות מהחבר'ה שאני מכיר בקבוצה איתך. אלברט, כל מיני חבר'ה כאלה, באמת, אחד בשלן, אחד בבגדים, אחד... אבל הם מצחיקים, אתה יודע, אני רואה את הסרטונים שלהם, כל היום, באמת... צוחק איתם יחד. צוחקים, צוחקים, 10. טוב, תשמע, אם לא היית זמר, מה היית? על דוגמן ויתרנו. כן. בואו נזיז את זה הצידה. אני בטוח שהייתי או שף או ספר. יפה. עדיין אומנות. כן, כן, זה אחד מהשניים. אני חובב אוכל, אני גרופי של תוכניות תודעת בישול. אני סוגד לשפים. אני מהטיפוסים האלה שאתה יודע, רואה ערוץ האוכל, ערוץ... אתה יודע, אני גרופי ממש של... תראה, אני ילד שגדל במסעדה 40 שנה, אצל אבא בכרם התימנים. אז אני לא טיפוס של שניצל ופיטה, לי חשוב האוכל, אתה יודע, הדברים... אתה מבשל דרך אגב או...? מבשל מעולה, מה זה? וואלה. אם מישהו ראה בגולדסטאר, זה השקשוקה שלי. נכון. אז... בפעם הבאה שניתן להם פותחים הכל לצלך במטבח. בטח. לא אתן לך ללכת מפה בלי חיקוי של מישהו. אני מאוד מאוד אוהב שאתה עושה שני חיקויים. האחד הצחוק של בועז שרעבי, והשני שאתה מחכה את זוהר בערוב ימיו, אבל איזה בעל רע, הוא הכי כך. לא, אני עושה צחוק, אני אעשה את בועז בקטנה, שהוא מדבר איתי בטלפון, אז הוא אומר לי, רון, זה בועז, תשמע טוב, תעשה מה שאני אומר לך ואל תתחכם, בסדר?
תעשה את השיר הזה. זה בועז, דבר איתי. מון שובל, היה כיף להערך אותך. תודה רבה. אני מאחל לך עוד המון שנות קריירה משגשגות, מצחיקות, ותעבוד על הדוגמנות. העונג לי, עובד על זה. תודה רבה, שומר. תודה.